לגמרי. תודה רבה לך. תודה. לפני כ-170 שנה עשה משה מונטיפיורי, אם תרצו סר מוזס, דבר שאיש לפניו לא ניסה, בטח שלא הצליח, הוא ייסד את השכונה היהודית הראשונה מחוץ לחומות ירושלים, משכנות שענים, הוא הקים עבור תושביה תחנת קמח. השבוע תחזור תחנת הקמח לעשות את מה שהיא יודעת הכי טוב לעשות, לטחון קמח. שלום ליובל קליין, אחד היזמים. שלום לך דוב ולכל הצופים מתחנת הרוח של סר משה מונטיפיורי ומשכנות שעננים בירושלים. אמן. אם נסתכל מאחוריך, כנפי התחנה זזות. זה לא קרה מאז 1875, נכון? נכון, לראשונה מזה 150 שנה, כנפי התחנה חוזרות לסוב, וזה אירוע מרגש, וכל ירושלים באה לחזות, וגם כל ישראל תבוא. תשמע, בומבה, כמה קשה היה להפעיל את המנגנון ולחדש את פעולת התחנה? קודם כל, ב-2012 התחנה עברה שיפוץ משמעותי על ידי מהנדס הולנדי בשם וויליאם דיקסטרה, ואני עשיתי קורס של שבוע השתלמות אצלו, כדי ללמוד להפעיל את התחנה, אבל איך אני אומר? אין חוברת הוראות איך עושים את זה. There's no manual. זה לא משהו שעבר מאבא לבן, לא היה כאן מי שעשה את זה ב-150 שנה האחרונות, ואני בעצם לומד את הכל מאפס. בוא נחזור רגע ממש להתחלה. מונטיפיורי הקים את משכנות שעננים, ובתור בונוס גם נתן להם תחנת קמח אז, כדי שישתחררו ממה, מהתלות בקמח הערבי של העיר העתיקה? נכון. מונטיפיורי רצה לבצע כמה פעולות בו זמנית, הוא היה יזם מעולה. הוא גם רצה לשבור את המונופול על מחירי הקמח של הערבים שתחנו בעיר העתיקה, וגם רצה למשוך את היהודים מחוץ לחומות כדי להתחיל לבנות את ירושלים ולהפוך את היהודים ליצרנים, לפרודוקטיביים, שזה אירוע מאוד מאוד חשוב בהיסטוריה של מדינת ישראל ובציונות. כן. אבל זה גם הזדמנות לתקן עוול שנעשה כאן, כי מי שבנה את התחנה זה אמנם סר משה מונטיפיורי, אבל בתור יזם, חכם, הוא גייס את הכסף עם משקיע בשם יהודה טורה מניו אורלינס, יהודי אמריקאי, שתרם סך של 50,000 דולר למעשה למען אחיו היהודים בארץ ישראל, ושמח על משה מונטיפיורי שיבצע. אז קודם כל כבוד ליהודה טורה. קודם כל כבוד ליהודה טורה. נכון. עכשיו, המיתולוגיה אמרה שבעצם התחנה הזאת אף פעם לא עבדה, אבל זה לא נכון, התחנה הזו פעלה במשך חי שנים. נכון, התחנה עבדה בין 17 ל-18 שנה, עד שהמציאו תחנות קמח שמבוססות על מנועי קיטור, שהן כמובן לא תלויות ברוח, ולכן יש עדיפות לעבוד איתן. התחנה שהוקמה על בסיס מנוע קיטור קמה במושבה הגרמנית בעמק רפאים, ולשם הלכו היהודים לטחון. אבל הסמליות והחשיבות של התחנה כאן היא עצומה למדינת ישראל, מכיוון שהיא אירוע מכונן בתולדות הציונות. עצמאות יהודית, כלכלה יהודית, ניסיון להפוך למשק פרודוקטיבי ולא רק תלותי. אני רוצה לשאול אותך, באמת פרויקט מדהים, קודם כל מה ההתכנות הכלכלית שלו? הרי זה צריך להביא גם הכנסות הדבר הזה, או שזה מוציא בלבד. דבר שאני מבין שקמח ממש, זה עדיין לא מייצר, מכיוון שהחיטה לא מתאימה לתחנה הזאת, גם החיטה השתנתה מאז שהקימו אותה לפני 180 שנה. שאלת שתי שאלות מצוינות. תודה. לגבי התכנות כלכלית, אני חייב לתת קרדיט לקרן לירושלים, שהיא בעצם מובילה ויוזמת את כל המהלך הזה, כמובן בשיתוף עם עיריית ירושלים והרשות לפיתוח ירושלים ועוד גופים רבים, ואגודה של נוצרים הולנדים ידידי ישראל, שגם תרמו סכום כסף לשיפוץ התחנה. מה אם כן? אם אין כן, אין תורה. אבל אתה צודק, החשיבה היא חשיבה מערכתית, שמסתכלת על כל המתחם כולו כמתחם תיירותי, ולכן אנחנו נבחרנו כנציגים של הקרן ירושלים, חברת זוזו תיירות, אני יובל קליין ושותפי היקר יוסי גרייבר, לפתח את כל המתחם מבחינה תיירותית, לעשות כאן סדרה של סדנאות, סיורים, הפעלות מכל הסוגים. הבאנו לכאן את עקבי ירושלים שפתחו מרכז מבקרים בתוך התחנה וחנות טעימות של יין, ובנינו כאן בית קפה קטן וחמוד על החומות בניחוח אירופאי, ולכן אנחנו בונים התכנות כלכלית לכל הפרויקט. האם נכון שגרעיני החיטה דהיום לא מתאימים למנגנון התחינה של התחנה הזאת? נכון, זה נושא מרתק. התחנה נבנתה ב-1858, באמצע המאה ה-19, כשהחיטה שגדלה בישראל הייתה חיטה מסורתית.
היום אנחנו מגדלים בישראל וגם מייבאים לכאן חיטה תעשייתית שהיא שונה, הגרעינים שלה קטנים יותר, ולכן אנחנו עומדים לצאת לפרויקט מדהים יחד עם המכון הוולקני בהובלת דוקטור עינב גתי. חוזרים לחיטה של פעם. שמנהלת את בנק הגנים, ואנחנו נגדל חיטה מסורתית מאוספים של זרעים שנמצאים במכון הוולקני, ואנחנו נתחל אותם כאן בתחנת הקמח, והתחינה תהיה תחינה חינוכית עם סדנאות חינוכיות לילדים, לחיילים, למשפחות. יפה מאוד. להראות לכולם את מחזור החיטה, מחיטה לפיטה. יובל קליין, דבר אחד אל תעשה, אל תחזיר לנו את הטורקים אם אפשר. הרבה תודה, שיהיה בהצלחה עם התחנה הזאת. בשמחה, כל עם ישראל מוזמן, תודה רבה. כמעט חצי יובל לאחר